שלום לכולם, אנחנו כאן בהכנה רוחנית, לימודית, מחשבתית, רגשית לראש השנה. ואנחנו נמצאים באמצע תנופה, תנופה של חודש הרחמים והסליחות. ספרדים במיוחד בתנופה. אשכנזים נכנסו בישורת האחרונה לתנופה. ואם כי לא, התכונה של החודש היא משותפת לכולם. אני התכוונתי להשכמה לסליחות, אבל באופן כללי, כולנו עסוקים, זה חודש הרחמים והסליחות. ועשרת ימי תשובה, אנחנו יודעים מה התפקיד שלהם בתהליך התשובה. ויום הכיפורים, בוודאי שזה יום שאנחנו יודעים, זה יום הכפרה, יום של תחינות וסליחות ובקשות ווידויים. אבל השאלה היא, מה התפקיד של ראש השנה בתהליך התשובה? אגב, אתם יכולים לשנות את הכותרת של הדף, יותר מדויק זה לכתוב, תפקיד ראש השנה בתהליך התשובה. אתם ראיתם פעם אדם שעומד לפני משפט? ראיתי הרבה פעמים. גם בבתי משפט אזרחים, דין תורה לא ראיתי, אבל הרבה פעמים במשפטים צבאיים. אנשים רועדים בחוץ. אף אחד לא מתכונן למשפט על ידי, באמצעות עריכת סעודות, וכמובן ראש השנה עוסקים ברעיון של המלאכתו של הקדוש ברוך הוא, זה רעיון מאוד נשגב, אבל איך הוא קשור לתהליך התשובה שלנו? לכאורה בזמן שהיינו אמורים להיות עסוקים בתחנונים, בוידויים, בקשת סליחה, זה הסין, נכון? זה יום הדין, זה היום של המשפט עצמו. אנחנו עסוקים בדברים אחרים, ראש השנה, מה זה כאילו ישימו לנו את חנוכה עכשיו, זה יפה חנוכה, אבל מה, איך זה קשור לתהליך של התשובה? ושוב, אנחנו יודעים שזה יום הדין, אבל איך ההתנהגות שלנו בראש השנה היא מתאימה לדין? אז יש כמה כיווני מחשבה בזה, אנחנו נתמקד ברעיונות מהרב קוק, במיוחד מספרו מדבר שור. מדבר שור, דקה הקדמה לספר מדבר שור, כי הוא לא מספיק מוכר. מדבר שור זה ספר הדרשות של הרב קוק על פרשות שבוע ומועדים. הוא סיכם את הדרשות שהוא נתן בבית הכנסת כשהוא היה הרב בקהילה קטנה בליטה שנקראה זוימל. אם הוא נתן את הדרשות האלה בזוימל, אני לא יודע מי בקהל בכלל הבין מה האיש הזה מדבר. דברים עמוקים מאוד, דברים נפלאים, דברים נשגבים. מי שאם הבינו אותו שם, אז זו זכות גדולה להיות ככה באיזו קהילה קטנה ולשמוע כזה מטאור עם כאלה דברים מופלאים. בכל מקרה, הוא סיכם את זה בכתב. זה אחד הספרים היחידים שהרב הוא כתב. רוב הספרים שלו הוא כידוע כתב יומנים ומחשבות, ואחר כך ערכו אותם ועשו אותם לספרים, אבל פה הוא כתב את זה ממש בתור ספר. כאשר הוא עשה את המעבר מזוימל לקהילה יותר גדולה בשם בויסק, אז הוא כתב את בעצם את הסיכום של הספר, את ההקדמה שכותבים אותה בסוף. אחרי זה בשנת 1899 למניינם, כשהוא היה הרב של בויסק, הוא התכוון להדפיס את זה, הכין את זה לדפוס, זה התעכב קלות 100 שנה. הוא הכין את זה לדפוס ב-1899, וזכיתי לברך על זה שחיינו כמדומני, שזה יצא לאור בשנת 1999. כלומר, מתף ריש נון תת עד תף שין נון תת. למה זה לא יצא לאור? בהתחלה ענייני תקציב, לוגיסטיקה, היה קשה להוציא ספרים לאור. אחר כך גנבו את כתב היד. בשנות ה-20 של המאה הקודמת, גנבו את כתב היד מתוך הבית של הרב קוק, כשהוא היה על ערס דווי, דיינו על המיטה שממנה לא קמים בימיו האחרונים, פעמיים הוא התייחס לעניין הזה והוא ביקש לא לפרסם, כנראה שהייתה יוזמה לפרסם שמחפשים את כתב היד, כי זה היה מאוד יקר לליבו, למשפחה ולתלמידים, הם ידעו כמה זה היה חשוב הספר הזה לרב קוק, וברוך אתה אדוני, אני יכול שכל נהיה בדברו. אבל הוא לא רצה שיהיה מזה חילול השם, ויפרסמו שגנבו לו, וקיצור, הוא ביקש שלא יפרסמו את זה, ואז הוא אמר, כאין התנוצצות של רוח הקודש, הוא אמר, כשם שזה נגנב, ככה זה עתיד לחזור. עברו 40 שנה, ואז עורך דין ירושלמי בשם אלכסנדר אמדור, מקבל מישהו ניגש אליו, בעילום שם, מוסר לו משהו, ונעלם. מה זה היה? זה היה שקית, חבילה, ובתוכה כתב היד של מדבר שור, עורך הדין הבין במה מדובר, העביר את זה לרב ציודה, וגם אז לקח עוד הרבה שנים, 100 שנה אחרי שתכננו להדפיס את הספר הזה, בסופו של דבר הוא יצא לאור. מה שמזכיר את המשפט של חז"ל, הכל תלוי במזל, אפילו ספר תורה שבהיכל. בואו נראה מה אנחנו מספיקים, אני קיצצתי פה, זו דרשה ארוכה ומפותלת, אבל את הרעיונות העיקרים שחשובים לנו אז הבאתי כאן. הרב מתחיל פה במאמר חז"ל, אמר רבי יצחק, כל שנה שרשע בתחילתה,
מתעשרת בסופה. מה זה רשע? מה זה רש? אני. אז כל שנה שהיא ענייה, היא מתחילה חלש, אז היא מתעשרת בסופה, שנאמר, מראשית השנה, דורשים חז"ל, מראשית כתיב, ועד אחרית, מכלל דעיקה אחרית. בקיצור, לפי הפירוש הפשוט, שרשע, היינו שמרבין תחנונים כרשים ודלים. שימו לב, אז כבר אומר לנו משהו, שאנחנו חוגגים את ראש השנה שלנו באופן שונה מאשר בכל העמים. בכל העמים, זיקוקים, מסיבה, השתוללות. אצלנו, נכון שזה יום חג, אבל זה יום חג עם הרבה יראה. אנחנו מרבים בתחנונים כרשים ודלים. אנחנו באים כרשים בתחילת השנה, ואז אנחנו זוכים שהשנה הזאת מתאשרת בסופה. אבל נראה שיש עוד כוונה בזה, והיא להעיד על הנהגה גדולה, הדרושה לנו ממש בתחילת השנה. יש משהו שאנחנו צריכים לסגור, פינה שאנחנו צריכים לסגור עם תחילת השנה. ואז הוא אומר לנו כך, הנה צריך לדעת מהי עבודת הלילה של ראש השנה, ולא המשפט הוא ביום. אצל אנשים כמו הרב קוק, יש תפקיד מדויק לכל דבר ודבר. אצלנו ראש השנה באופן כללי. אנחנו מחפשים המשמעות. הוא אומר, לא, כל לילה, כל יום, כל עניין, כמו שבתקיעות יש כוונות, יש כוונה כללית לרוב האנשים. יש אנשים שמדייקים, כל תקיעה או תקיעה, מה הסיפור שלה. אז צריך להבין מה העבודה של הלילה של ראש השנה, והרי המשפט הוא ביום, כמו שכתוב בירושלמי, כשהקדוש ברוך הוא דן את ישראל, אין עודן אותם אלא ביום, בשעה שהם עסוקים במצוות. אלו מצוות, מצוות תפילה ומצוות תקיעה בשופר. אז הקדוש ברוך הוא רוצה להרבות בזכויותינו, ולכן הוא דן אותנו בזמן שבו, כמו שהעבריינים באים עם, עם הכיפה לבית המשפט, נכון? לעורר, אז אנחנו פתאום שולפים את השופר, עסוקים במצוות, והקדוש ברוך הוא, כן, הוא, לא יודע אם אפשר להגיד, הקדוש ברוך הוא זורם איתנו, אבל הוא דואג לדון אותנו בזמן הזה שבו אנחנו נראים טוב, עסוקים במצוות, בסדר, אז זה ביום. אז מה צריך לעשות בלילה שלפני כן? אלא נראה, אומר הרב, שאנחנו מזרזים את עצמנו להקדים ולהתאחד כולנו בלב אחד, כדי שיהיה כל אחד מצורף אל כלל עם השם. כי כל אחד, כשהוא לעצמו, הוא צריך זכויות גדולות. אבל אנחנו חפצים להיכתב תכף ומיד בכתיבה טובה בספר החיים, ולכן צריך את זכות הרבים. אז כבר בצעירותו של הרב קוק, אנחנו רואים פה מיסודות משנתו, את ההבחנה בין היחיד לבין הציבור, בין קדושת הפרט לבין קדושת הכלל. אתה יכול לגשת לראש השנה בתור הסיפור האישי שלך, זה חלק מהעניין. אי אפשר, בסוף לא סתם, יש לאדם תחושה של אני, כל אחד הוא אדם בפני עצמו, יש לו את החשבון שלו בפני עצמו, לא שוללים את זה. אבל יש משהו יותר גדול מזה, זה החלק שלך בכלל ישראל. ואתה יכול להסתכל על ראש השנה כיום שבו עם ישראל עומד לדין, העולם כולו עומד לדין ועם ישראל הוא במרכז התהליך הזה. אבל בשביל, לשם כך, אתה צריך להיות, להתקלל בקדושת עם ישראל. זאת העבודה של הלילה הראשון. על כן, הדרך המוצלחת שאורנו חזל זה להתאחד עם הכלל, ואז כשאנחנו נבוא למחרת, כבר תהיה לנו את זכות הרבים. ואף על גב, הוא מסביר, כמובן, זה לא מספיק להשתתף עם הציבור, אתה צריך גם לעשות תהליך של תיקון עצמי, אבל זו זכות גדולה לעשות גם את התהליך הפרטי, לעשות את זה מתוך הקשר אל הכלל. הפרט מתוך הכלל, ודאי שכל אחד אחראי על עצמו, על דלת עמותיו, על הסיפור האישי שלו, חי וחווה את הסיפור האישי שלו. אבל יש הבדל גדול בין מי שחי לעצמו כישות נפרדת, לבין מי שחי את עצמו כעבר של כנסת ישראל, מי ששייך לכלל ישראל. ואז זכות הרבים גם עוזרת לך לעשות את התהליך האישי שלך בצורה יותר טובה. זו ממש שאלה חינוכית שמתלבטים באנשים. מכיר את הדילמה הזאת. למה צריך לחנך אנשים? האם צריך לחנך אותם לכלליות או ליראת שמיים האישית הפרטית? ולפעמים כשאתה משקיע באחד, זה נראה שהשני בהכרח נלקה. לפחות בית המדרש הזה שאנחנו שייכים אליו, הוא הצליח לבנות הרבה אנשים ביראת השמיים הפרטית, דווקא דרך הפריזמה הזאת של הכלל. אנשים שבאו לפה משך כל השנים, יש לנו פרספקטיבה של דור, על בית המדרש הזה, אנשים, מה שהדגל שמשך אנשים לכאן, זה היה הדגל של הכלל, התגייסות למען עם ישראל, מדינת ישראל, להרבות קידוש השם גם, דרכו של אלקנה, הכל יחד זה הדגל הכללי. והרבה אנשים, זה מה שעיצב את יראת השמיים הפרטית שלהם. יכול להיות שזה אנשים שאם היית בא אליהם עם
עם הזווית האישית הפרטית, זה פחות עניין אותם. אבל דווקא דרך הכלליות, הפרט מתוך הכלל. וכמו שאמרנו, זה אף פעם לא יכול להסתיים רק בכלליות. אבל מתוך השייכות לעם ישראל בכלל, למדינת ישראל, לשירות העם, שירות צבאי, שירות בכלל, להיות שליח של עם ישראל. מתוך כך גם אדם דואג ליישר את דרכיו. ויש לו את הזכות של הרבים. אני מוצא לנכון לדלג פה לרב סולובייצ'יק. הרב סולובייצ'יק יש לו תשובה, יש לו ספר בשם על התשובה. אלה דרשות שהוא היה נותן לקראת הימים הנוראים, היו מגיעים לדרשות האלה אלפי אנשים, מעמד מאוד מיוחד, וסיכמו חלק מהם בספר על התשובה. אז קודם כל ספר מומלץ, אבל יש שם ממש שיחה אחת שהיא ברוחו של הרב קוק, השיחה שהוא דן על היחיד ועל הכלל, וזה מתחבר לנו פה, לפה יפה. אומר הרב סולובייצ'יק, ליחיד אין כל, יש לכם פה בעמוד א', ליחיד אין כל תביעה לכפרה, אינו כיחיד טענה על בוראו. אתה אומר לפני הקדוש ברוך הוא, מי אתה? יבחוש בן שלולית. מה יש לך להגיד? מה, כן, כל אחד מאיתנו. אין לו קריטות ברית עמו, ולא מגיע לו שום דבר. כשהוא עומד לפני בוראו כיחיד, אם אתה בוחר באסטרטגיה הזאת, לעמוד אתה, הוא מרגיש הרגשה אחת, חטא, חטאתי, והוא יודע כי בעקבות החטא, כרוך העונש. אז אנחנו עומדים, רועדים, בצדק, כיחידים בפני בוראינו. אבל לא כן, הווידוי של הציבור, שנאמר על ידי שליח ציבור, בואו פה מדבר על יום כיפור, לא על ראש השנה. אבל הוא אומר, יש את הווידוי שאתה אומר בתפילת היחיד, ויש את הווידוי של תפילת הציבור. הווידוי הזה נאמר מתוך הנחות אחרות לגמרי, מתוך מצב נפשי שונה לחלוטין מאשר הווידוי של היחיד. היחיד מתוודא מתוך מצב של חוסר ביטחון, של דיכאון וייאוש שלאחר החטא, איזו עריבות יש לו שיחופר לו, ומי אומר לו שאבונו יימחה ולא ירדוף אחריו עד סוף כל הימים, שאתה עושה חטא, אתה שינית משהו במציאות, זה משהו מקולקל, משהו, אוטו קיבל מכה, לא תיקח אותו למוסך, המכה שם נשארת, זה לא משהו שהוא עובר. אבל לא כן וידויה של כנסת ישראל, וכל ציבור וציבור מישראל הוא מיניאטורה של כנסת ישראל כולה. בית הכנסת, בית המדרש שלנו, זה כלל ישראל, זה כנסת ישראל. כל הרעיון של מניין, מה זה מניין? מניין זה כלל ישראל, בית כנסת זה מקדש מעט. הווידוי הזה של הכלל, של הציבור, הוא נאמר מתוך ביטחון ואפילו מתוך שמחה, שכן הוא נאמר לפני, לעם ישראל בהחלט יש זכויות, אנחנו שותפים של הקדוש ברוך הוא. ישראל הורייתא וקודשא בריך הוא ישראל והורייתא חד. אז זה וידוי שנאמר לפני בן הברית הנאמן, לפני האוהב הגדול. ואכן, מנהגו בכמה קהילות ישראל, ושמעתי זאת במו אוזניי, בהיותי בגרמניה, ואתם תשמעו את זה גם פה בעוד כמה ימים, שאת על חטא שבחזרת השץ שרים כל הקהל יחד בניגונים המשמחים את הלב. נכון? יש מנגינה. מה פתאום שרים דבר כזה? מה אתה כל כך מבסוט? שמנו בגדנו דה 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 לה לה. מה, מה, מה כולם פה חוגגים? יש גם כזה ניגון, נכון? דה דה לה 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 לה. מה אתה... אני רוצה מישהו, לראות מישהו שעומד במשפט, מתחיל לשיר, לזמר לשופט, ככה, כל מיני שירים, בא ככה מבסוט, כן, רצחתי אותו, כן. זה לא, איזה מין דבר זה. מה פתאום באים ככה בשירים של שמחה? אז אם אתה לבד בבית, בגלל קורונה או סיבה אחרת, אוי ובוי אם אתה ככה, אתה עמוד לפני השם בבידוי. אבל בציבור, הציבור גם שר. כמובן, לא בקלות דעת, לא להגזים. אבל כן, גם מתוך ניגונים שמסמכים את הלב. היחיד הוא לא שר על חטא, היחיד בוכה בעל חטא, אבל לא כן הציבור, כי הציבור לא בא לבקש כפרה, הציבור תובע כפרה, ויש לו אסמכתות לתביעתו. אז זה ההבדל בין העמדה של היחיד לבין העמדה של הכלל. אבל בשביל להיות בעמדה של הכלל, אתה צריך להתקלל עם הכלל. וזאת העבודה בלילה הראשון של ראש השנה, פשוט להיות חלק, פשוט להיות חלק מהכלל. וכמו שהוא כותב פה, בהמשך הדרשה, הוא מדבר על זה שכל אחד מאחל, מאחלים אחד לשני, לפי מה שכתוב פה, החלק הכי חשוב בלילה של ראש השנה, זה בכלל לא התפילה, זה שבסוף התפילה כולם ניגשים, לוחצים ידיים, בריחוק המתבקש השנה, אומרים לשנה טובה, תיכתב ותחתם, הערבות הזאת, החיבור הזה בין כולם, הביחד הזה, זה העיקר של ליל ראש השנה, ולמחרת כבר יש את המשך העבודה.
אז אנחנו נדלג פה לעמוד, לעמוד ב' ונמשיך את המהלך. הוא מביא לנו פה את הפסוק שאומר יעקב אבינו לבניו, הסירו את אלוהי, יש לכם פה עמוד ב', המשך מדבר שור, הסירו את אלוהי הנחר אשר בתוככם, ויתארו והחליפו סמלותיכם, ונקומה ונעלה בית אל, ועשה שם מזבח לאל העונה אותי. פה הרב קוק מדבר על ההבדל בין מצבה לבין מזבח. זה נושא שהעסיק אותו, יש לו גם איגרת על הנושא שם הולך בכיוון קצת שונה. מה ההבדל בין מצבה לבין מזבח? כי יש דבר מאוד מוזר, כי מזבח, כתוב על זה בתורה, שאסור לעשות מזבח, אשר שנא השם אלוהיך. הקדוש ברוך הוא, לא רק שהוא לא מרשה לעשות מזבח, הוא שונא את המזבח, מה קרה? סליחה, את המצבה, את המצבה. על המצבה כתוב, אשר שנא השם אלוהיך. הקדוש ברוך הוא שונא את המצבה, כנראה שזה משהו רע מאוד לעשות מצבה. אבל נשאלת השאלה, אם זה דבר כל כך רע, איך הרי האבות, אברהם, יצחק ויעקב, הם כולם עשו מצבה, כך כתוב בתורה, וזה היה לרצון לפני השם. אז באמת חז"ל אומרים, שאף על פי שאהובה הייתה בימי האבות, מי הייתה אהובה? המצבה, שנואה, מכל מקום עכשיו שנאה. אז הקדוש ברוך הוא שינה את הגישה שלו למצבה, פעם הוא אהב אותה ועכשיו הוא לא אוהב אותה. הקדוש ברוך הוא כידוע אין בו שינוי. סימן שלא הקדוש, אז תמיד שיש שינוי, לא הקדוש ברוך הוא משתנה, אלא המציאות משתנה, התפקיד שלנו משתנה. יש דורות שבהם לנו זה היה נכון מצבה, ואז ממילא הקדוש ברוך הוא מאוד אהב את זה, כי עשינו את הדבר שהוא נכון. אבל אחר כך משהו בנו השתנה, והשינוי הזה הוא מתחיל אצל יעקב אבינו, כי הוא זה שאוסף את כולם ועולה לבית אל, והפעם הוא לא עושה מצבה, אלא הוא עושה מזבח, נכון? אומר הרב קוק שהאבות, כל אחד מהם סלל דרך מפולשת לעבודת השם יתברך. מה זה האבות? האבות זה היסודות הכימיים, יש את היסודות שמהם כל דבר נברא. העיקר זה עם ישראל, האבות הם עוד לא עם ישראל, הם הגרעין. אבל הם המעבדה ששם מכינים את החומרים שמהם עשוי כלל ישראל. היסודות, שלושה יסודות, אברהם, יצחק ויעקב. כשיעקב יש לו תפקיד כפול, יש לו גם תפקיד בתור אב פרטי, אבל חוץ מזה הוא גם הופך להיות ישראל, הוא כבר תחילת הכלל. ומה זה בא לידי ביטוי שהוא כלל? בין השאר בזה, מעבר לזה שיש לו ריבוי ילדים, כל הילדים ממשיכים אחריו. כולם הם חלק מההמשך, מנצח ישראל. כי אברהם היה לו את יצחק, אבל היה לו גם את ישמעאל ועוד ילדים. יצחק המשיך את אברהם, אבל לא כולם היו ממשיכים שלו. לקחו ממנו ודאי משהו, אבל לא המשך. ויצחק היה לו את יעקב, אבל היה לו גם את עשיו. זה לא כלליות. כלליות זה שכולם שייכים. אצל יעקב היו סיבוכים, היו קשיים עם הבנים, אבל כולם המשיכו. כולם אמרו לו, שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. אז אצל יעקב הוא גם, הוא החוליה המקשרת. הוא גם אב פרטי, אבל הוא גם תחילת הכלל. אז כל אחד מהם הוא בנה איזה שהוא נדבך בכלל ישראל. אברהם לפי מידתו באהבה, אהבת השם ואהבת הבריאות, אהבת הצדק ותשנא רשע, דרשו את זה במדרש רבה, אהבת על אברהם אבינו, אהבת לצדק את בריאותיי, ושנאת להרשיען. אז אברהם זה הקו של אהבה. יצחק זה יראה. יראה במובן של הנשגבות, הדבקות העליונה בהשם, לכן הוא עולה תמימה ולא יוצא מהארץ, והוא נפעל, נפעלות אלוקית עליונה. ויעקב אבינו עליו השלום זה בכוח התורה, תפארת, תורה. והנה בימיהם, הוא אומר, כשהם תקנו את הדרכים, היה צריך שכל אחד מהאבות הייתה מידתו שולטת ודרכו בעבודת השם יתברך הייתה רצויה. כשאתה מייסד שיטה, אז אתה צריך להיות טוטלי. כשאברהם מייסד את דרכו, כל העולם היה צריך להיות כמו אברהם אבינו. הייתה דרך אחת בעבודת השם. מהי? דרכו של? דרכו של אברהם. מצבה, אומר הרב קוק, זאת אבן אחת. מזבח בנוי מהרבה אבנים. מצבה זה אומר שכולם הולכים באותה שיטה, וכל החינוך הוא לאותו קו, לאותה דרך. לאותה דרך בעבודת השם. זה היה רצוי בימי אבות, כי אז הניחו את היסודות. בתקופה של אברהם, כולם נשרו קו עם דרכו של אברהם. וכך היה צריך לעשות. בתקופה של יצחק, גם כן, עם דרכו של יצחק. כי היה צריך לבנות את הדבר הזה, זה היה דבר חדש בעולם.
אחר כך אותו דבר בתקופה של יעקב. ואז באמת היה טוב שיש מצבה, זאת אומרת כוח אחד ודרך אחת. אבל אחר כך רצה הקדוש ברוך הוא שעל ידי ריבוי הדרכים ושינוי הדעות, וכל אחד שיתנהג בתורה ועבודה כפי עניינו, וכולם התכוונו לשם שמיים, בזה יתגדל ויתקדש שמו הגדול ברוך הוא. אחר כך נוצרו כל מיני הרכבות, אתה מערבב את היסודות, ואז אתה יכול לעשות כל מיני דברים יפים, וכולם רצויים להשם. ואז אם אתה מנסה להנדס את כולם, ולהפך את כולם לטיפוס אחד, לסוג אחד, לדרך אחת בעבודת השם, אז אתה עושה עוול. זה שנו כבר אצל הקדוש ברוך הוא. לא טוב מצבה בתקופה הזאת. יש 12 שבטי ישראל, יש ריבוי, יש גיוון, יש 70 פנים לתורה. נכון, יש גם את הדרכים שהם לא לפי התורה, ויש את הדברים שפסולים ודברים, זה שיעור לפעם אחרת. אבל בעבודת השם יש הרבה דרכים, הרבה טיפוסים. ואצל יעקב אבינו, הוא היה זה שצריך לקבוע את השלום והאחדות. ולכן, בהתחלה, כשהוא יוצא לבאר שבע, הוא אומר, הרב נפלא, מה הוא עושה? הוא עושה מצבה. כי אז הוא עדיין היה יעקב, בתור יעקב הפרטי, שבונה דרך בעבודת השם, וכולם צריכים להיות אותו דבר. אבל אחר כך, עכשיו שהוא חוזר עם כל הבנים, אז הוא צריך לעשות מזבח, והוא מזרז את הבנים שלו על השלום. אז אם ככה, אנחנו לומדים עוד משהו. על עבודת השם שלנו, שאנחנו צריכים לתת מקום לאנשים אחרים. זה גם חלק מלהיות, חלק מכלל. זה להבין שיש אנשים שונים ממך, וזה בסדר, ויש טיפוסים שונים ממך, וזה בסדר, ולא להיות יותר מדי שיפוטי כלפי אנשים, וזה גם חלק מהעבודה הזאת של ההתקללות בראש השנה. זאת אומרת, לא רק להתאחד עם כנסת ישראל בתור ישות מופשטת, אלא עם החבר'ה, כמו שאמרתי, ללחוץ ידיים, לפגוש פה אנשים שונים, לראות את הטוב שבכולם, לדון אנשים לקו זכות, להסתכל עליהם בעין טובה, מתוך כך גם הקדוש ברוך הוא יסתכל עליך ודאי בעין טובה. הוא חורז את זה עם עוד הרבה דברים, על ההבדל בין ארץ ישראל לבין מצרים, כי במצרים כל אחד משקה בעצמו, אבל בארץ ישראל כתוב למטר השמיים, תשתה מים, כדי שתהיה תמיד דבק אל הכלל. גשם הוא אוניברסלי. גשם או שהוא יורד לכולם, או שהוא לא יורד לאף אחד. לא ראינו שהגשם לפעמים הצדיקים, או אלה שהצביעו למפלגה הנכונה, או לא יודע מה, אלה שיש להם את הפנקס האדום, הם מקבלים את הגשם ואחרים לא מקבלים את הגשם. לא. גשם זה משהו קולקטיבי, כללי. אתה לא יכול לקנות זכויות על הגשם, זה פשוט יורד לכולם, בשווה. זה התכונה של ארץ, זו התכונה של ארץ ישראל. אז ארץ ישראל, התכונה שלה, זה אחדות, זה אחדות כל עם ישראל. וארץ ישראל זה גם דרכים שונות בעבודת השם. ארץ ישראל זה שבטים שונים, זה גם סוגים שונים של גיאוגרפיה. בתוך שטח יחסית קטן, תראו איך יש לנו את הכל בארץ ישראל. נכון, יש לנו מהחרמון המושלג ועד לאילת, ויש לנו את ההרים של יהודה ושומרון, ויש לנו את מישור החוף, ויש לנו, אתה יכול לנסוע מעט שעות, יש מקומות בחוץ לארץ, אתה יכול לנסוע שעות, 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 והכל אותו דבר, הכל אותו קו, הכל נראה אותו דבר, הכל אותו מזג אוויר, הכל אותו... אבל בארץ ישראל אתה יכול לנסוע, אתה נוסע ואתה פשוט, היא כוללת במעט שטח המון המון סוגים שונים. וגוונים שונים, והסוגים השונים של הקרקע בארץ ישראל, זה קשור גם לאופי של כל שבט, כמו שאנחנו רואים בנחלות המיוחדות לשבטים, כמו שמוסבר בספר יהושע. ועיקרי המחלוקת, נדלג פה לפסקה הבאה, כי אנחנו ככה תואמים רק את הרעיונות, אז עיקרי המחלוקת באים תמיד, מפני שאין כל אחד מבין מה שבלב חברו. על כן, כשנדון כל אחד את חברו לקו זכות, יתגבר השלום. זה הדבר חשוב. רוב המחלוקות בין אנשים, אומר הרב קוק איפשהו בשמונה קבצים, אין להם באמת מחלוקת. אם תדבר קצת, תקלף את השכבות, יסתבר שוב, יש הבדלים בין אנשים, אבל המחלוקת היא הרבה יותר קטנה מאשר מה שנראית בהתחלה. ככה זה בהלכה, בהתחלה אתה קורא סוגיה בגמרא, נראה שזה מלחמת עולם, בכלל אין שום קשר בין הדעות האלה, מה הוא אומר ומה הוא אומר, זה שני דברים שונים לגמרי. אחר כך בסוף אתה רואה, עושים מורכים, מצמצמים את המחלוקת, הכל נרגע, בסוף אתה רואה הבדלים יחסית קטנים. אנחנו עושים עניין מההבדלים בין העדות והמנהגים השונים, אלה הבדלים קטנים, זניחים. אנחנו בסך הכל הולכים בדרך שרב בה המשותף על המפריד. ככה זה גם בני אדם באופן כללי. רוב המחלוקות, אומר הרב, זה בגלל שכל אחד לא מבין את מה שבלב חברו. אנחנו גם לא יודעים תמיד להביע את עצמנו.
אנחנו מצפים שיבינו אותנו, רוב בני אדם מצפים שיבינו אותם בלי שהם יסבירו את עצמם. אתה נורא מתאכזב מזה שאיך הוא לא הבין אותך, איך הוא, דיברת איתו, הסברת את עצמך, סיפרת מה שכואב לך, את זה, בזה אנחנו פחות טובים. וכל אחד מצפה שהדבר, חושב שהדברים טובים לו על המצח, זה לא ככה. אז רוב העיקר המחלוקת זה בגלל שאין כל אחד מבין את מה שבלב חברו. ולכן כשנדון כל אחד את חברו לכף זכות, יתגבר השלום. וממה שניתן השם יתברך לאדם את הדיבור, נבין שאי אפשר שתהיינה כל הדעות שוות. שהרי אז היה כל אחד מבין את מה שבלב חברו. למה בכלל הקדוש ברוך הוא ברא אצלנו את התכונה של הדיבור? כדי שנסביר את עצמנו. אם לא היה צריך להסביר את עצמך, היה מספיק. הייתי יוצא מתוך הנחה שמה שאני מרגיש, גם אתה מרגיש, ומה שאתה מרגיש, אני מרגיש, וכולנו אותו דבר. אז למה צריך בכלל לדבר? אבל מסתבר שכן, צריך לדבר. אלא ודאי כך היא המידה, שכל אחד יהיו לו דעות ומידות אחרות. ומכל מקום צריך כל אחד לסבול את חברו, אף על פי שאינו על פי מידותיו, הוא רחוק ממנו. ועל ידי כן כל אחד מתקן את עצמו, כי אי אפשר לאדם בלי חיסרון. וזה מה שכתוב, בורא ניב שפתיים. פה הוא מסביר את הפסוק, בורא ניב שפתיים, שלום שלום לרחוק ולקרוב. כי אם היה צורך שיהיו כל הנפשות שוות, היה כל אחד מבין את רצון חברו, וכוונתו בלוב ניב שפתיים. אלא שכך היא המידה וסדר המציאות. ועל ידי מה שיהיה שלום בינינו, יועילו זכויותיו של כל אחד ואחד גם על חברו, ויצא לאור צדקנו. אמר השם רפאתיו, זה הסוף של הפסוק. והיינו הרפואה של אבונות, כמו שכתוב, ולבבו יבין ושב ורפא לו. במיוחד בשנה כזאת, שיש כזאת תחלואה בעולם, הרבה מהתפילה שלנו מכוונת על זה, להסיר מאיתנו את המחלה, להסיר מאיתנו את ה... תראו איזה מחלה שגוזרת גם את המונח ריחוק חברתי. ריחוק חברתי זה בדיוק ההפך ממה שאנחנו צריכים. אנחנו צריכים קירוב חברתי, צריכים לחזור להתחבק, להיות קרובים אחד לשני. אז אנחנו מתפללים שהשנה במיוחד על הרפואה, רפואת הגוף, רפואת הנפש, ולבבו יבין ושב ורפא לו. כי השלום הוא הכלי שמחזיק ברכה לישראל, הרחמן יברכנו בשלום, בשלום. למרות שזה נשמע כמו סיומת, הוא עוד ממשיך בדרשה הזאת, מומלץ ללמוד את זה. אז לסיכום, העניין הראשון שהוא קשור לעבודת התשובה בראש השנה, זה ההתחברות, התחברות אל הזולת, התחברות אל לכלל ישראל, ומהמקום הזה, כשאתה מטפס לשם, אחר כך כל העבודה שלך היא עבודה אחרת, עבודה נכונה יותר, והזכויות שלך הן שונות, ואתה עושה את זה מתוך השייכות אל הכלל. יש דרוש אחר שלא הבאתי לכם פה, את הדרכים האחרות אנחנו נצטרך בגלל מיעוט הזמן להגיד אותם רק בקצרה, אבל כיווני מחשבה לקראת ראש השנה. אז יש דרוש אחר, דרוש ה-18, ששם הוא מסביר שיש מדרגות בתשובה, יש כידוע תשובה מיראה ויש תשובה מאהבה. ותשובה מאהבה זה דבר גדול מאוד, שעל תשובה מאהבה כתוב בחזל שזה מהפך אפילו את הזדונות לזכויות, דבר שקשה לתפוס, יש על זה הרבה דרשות, כי זה באמת עיקרון שקשה מאוד להבין, אבל זה כן מלמד אותנו על המעלה של תשובה מאהבה. הוא אומר, תשובה מאהבה, במה היא שונה מתשובה מהירה? תשובה מהירה אתה לא צריך שום הכנה. תשובה מהירה אז רק אתה תופס רגע שכל ואתה אומר, אוי ואבוי, מה אני עשיתי ומה אני הולך לשלם על זה, ואתה ישר נבהל ונלחץ, לא צריך בשביל זה איזושהי דעת יתרה, תשובה מיראה. אבל תשובה מאהבה זה מתוך הזדהות, מתוך התעלות של כל האישיות, מתוך הבנה עמוקה, זה תהליך תשובה מאהבה. בשביל התשובה מאהבה צריך הערה מיוחדת, הערה באלף. לדוד השם אורי ואישי, אמרו חכמנו אורי בראש השנה, ואישי זה יום הכיפורים. לא, כי ההסבר הראשון שנתתי על עבודת ראש השנה, הוא נוגע בעיקר לעבודת הלילה. הוא לא הסביר את השאלה שפתחתי בה, כל ראש השנה, איך זה קשור לתיקון שלנו, כל התכנים של ראש השנה, איך זה קשור לעבודת התשובה. אבל לפי מה שהוא מסביר שם, העניין של ראש השנה זה ההתעלות הרוחנית שלנו. נכון, אנחנו לא עוסקים עכשיו בתשובה, אנחנו דוחים קצת את עניין התשובה. אבל זה קשור לתשובה, למה? כי בראש השנה מה שאתה עושה, אתה מטפס גבוה. יש לך סולם אדיר, קיבלנו יומיים כדי שהסולם יהיה עוד יותר גבוה, אתה מטפס, מטפס, מטפס למקום מאוד גבוה. על ידי התפילות, על ידי העבודה הרוחנית. נכון, אני לא עסוק עכשיו בתשובה, אני דוחה קצת את ההתעסקות, אני מוותר על הוידוי, מוותר על התחנונים עכשיו, למרות שאני עומד לדין. אבל אני עוסק בעלייה, בהתעלות,
בשאיפות נשגבות שמבוטאות בתפילה של ראש השנה, בשאיפות הכמוסות הפנימיות של עם ישראל לתיקון עולם, ויעשו כולם אגודה אחת לעשות רצונך בלבב שלם, שכל באי עולם כולם יעבדו את השם יחד, שתהיה תשובה והתעלות של הבריאה, ושתהיה הארץ מלאה דעה את השם כמים לים מכסים, והעיסוק באידיאלים הנשגבים האלה, זה מעלה אותנו, זה מרומם אותנו. אחר כך, מתוך כך, כשאנחנו ניגשים לעבודת התשובה, זה מתוך הגובה הזה. השם אורי ואישי, אלה לא שני דברים נפרדים. אורי זה ראש השנה. מתוך שהשם הוא אורי בראש השנה, מתוך זה שאנחנו נותנים יומיים של עבודה רוחנית, עבודה של התעלות, מתוך כך אנחנו נושאים ביום הכיפורים. התשובה שלנו בימים, בהמשך עשרת ימי תשובה, היא תשובה שבאה מתוך בינה, מתוך דעת גדולה, וזו תשובה מאהבה, תשובה אידיאלית. אז זה גם כיוון נוסף של העבודה שלנו בראש השנה. הוא אומר שם בדרוש ה-18, רק ציטטה קצרה שאין לפניכם בדף, שהנה בעלי התשובה, הוא אומר שיש בעלי תשובה ויש צדיקים. אז בעלי התשובה שבישראל הם צריכים להקדמת ראש השנה כדי לזכות לתשובה מאהבה, זה מה שאנחנו הסברנו. והצדיקים הם כל הזמן בהערה, אבל הם צריכים להוסיף אומץ יותר בעבודתם. זאת תשובת הצדיקים, כמפורסם המעשה, דרבנו סעדיה הגאון ז"ל. זה סיפור יפה על רבנו סעדיה הגאון, שפעם מישהו ראה אותו, הוא ביקר באיזשהו מקום, והוא התחיל להתענות על עוונותיו ולשפוך את הלב לפני השם, ומישהו ראה את זה ואמר, וואלה, חשבנו שזה צדיק האיש הזה, אבל תראו איך הוא בוכה על העוונות, כנראה שהוא חוטא גדול אם כל כך כואב לו. ואיכשהו זה, אני מקצר את הסיפור, אבל בסוף הוא שאל אותו על זה, הוא אמר, אני לא בוכה עכשיו על עבירות, אני בוכה על המצוות שלי, איך שקיימתי אותן בעבר, כי אני כל הזמן מתקדם בהשגה שלי, ועכשיו אני מבין שכל מה שעבדתי את השם בשנה שעברה, זה כלום לעומת מה שצריך, וכל הזמן, זה נקרא תשובת הצדיקים, תשובת האנשים הרגילים זה מהרה לטוב, תשובת הצדיקים זה מטוב לטוב, להוסיף אומץ יותר בעבודתם. וזה מה שאנחנו עושים בראש השנה, וזו גם כן טובה לישראל, אומר הרב, שעל ידי שכולם יחד נעשים אגודה לעשות תשובה, מתקבלת התשובה ביותר, בכלל תשובת הצדיקים, אנחנו כולנו משתייכים אחד לשני, וכל זהו הקדמה ליום השם הגדול, והוא יום הכיפורים, כדי שתהיה תשובה שלמה ליום הכיפורים, בזכות גדולה. זה לא העניין הפרטי שלך, זה גם העניין הפרטי שלך, אבל זה הכל נמשך מהמידה של הכלל. כיוון שלישי, תראו רבותיי, אני צריך קצת להתבייש, לא קצת, הרבה, הבאתי לכם פה מקור נוסף בדף הזה, זה מתוך ספר שאני כתבתי, הוא לא ראוי להיות פה ביחד עם המקורות האחרים. אבל הרעיון לקוח לא מצאתי את זה כתוב במקום אחר. אז תסלחו לי שהבאתי את זה באותו הדף, אבל אני אגיד בעל פה את הרעיון. אתם תהיו, בעזרת השם, חיילים. כשתהיו חיילים, אתם תכירו את המונח שנקרא מסדר המפקד. מסדר המפקד, אלה מעמדים די מפחידים, שהמפקד מגיע לעשות מסדר. יש שמגיע המפקד שלך, מסדר ממם, מסדר ממפי, אני לא מדבר על מסדרים כאלה. אני מדבר על מזה, מקסימום תחטוף שבת, אם אתה לא תעמוד כמו שצריך למסדר. אבל יש מסדר שמגיע מאחת, זה אחת להרבה זמן שהוא מגיע, הוא רוצה לראות איך הפלוגה שלכם או איך הגדוד, אם היא מוכנה, לא מוכנה, זה מלחיץ. וככל שווי, יש מסדר שמגיע דרג יותר גבוה. יש מסדר שמגיע הרמטכ"ל, אחת לכמה שנים, לכל יחידה, לראות מה שלומה. ככל שהדרג הוא יותר גבוה, ככה הלחץ על הפלוגה הוא עולה. כי לפשל זה, ומקדישים לזה יותר זמן. למסדר, ככל שזה דרג יותר גבוה, פשוט יכול להיות שבועות שרק מכינים ומצחצחים ודואגים לכל הציוד והכל, ודואגים שהחיילים ידעו את מה שהם צריכים לדעת, כדי שאם הוא במקרה ישאל שאלה, ודואגים שמי שתבע ילך לשמור, וכדי שלא יצא שהרמטכ"ל בדיוק נופל עליו. יש לחץ, כולם לחוצים, ויש אווירה של אימה. כשמתחיל המסדר, אז... אגב, המפקד דווקא תמיד מגיע נחמד, חייכן, ובדרך כלל, יש כאלה קשוחים, בדרך כלל מגיעים נחמדים, אבל המפקדים שלך, הם כולם בלחץ, ושדרים את זה כלפיך. אווירה של אימה, אימת הדין. יש אבל אנשים, יש חיילים שהם לא בלחץ בזמן המסדר.
מי הם החיילים האלו לדעתכם? מי? בוגרי בני דוד, לא. מי שעשו הכנה טובה? הכנה טובה. כשאתה חייל, אתה מבין ששום הכנה... אני פעם עשיתי את הטעות הזאת. היה לנו מסדר ניקוי נשק. ולא ידעתי עד שזה קטע של פשוט להעביר את הזמן, כי לא היה מה לעשות איתנו. היינו יום חם בביקה, אי אפשר להתאמן. אז עשו לנו, אחרי המסדר, נתנו לנו עוד חצי שעה או שעה לנקות את הנשק. עוד מסדר. אחרי זה עוד קיצור בפעם השלישית, שאני ככה כבר עומד שם, מגיע המק שלי, שואל אותי בשם משפחתי הקודם, נו גוטלי, בנשק שלך נקי? עכשיו, תמיד ששואלים לך את השאלה הזאת, מה אתה אמור להשיב? כל תשובה חוץ מי? כן, אוקיי? אבל אני הייתי כל כך בטוח שהנשק שלי נקי, ושהתכוננתי כמו שצריך. אמרתי לו, מי כאן זה יכול רק להתלכלך? איזו טעות. לא ידעתי אז, אחרי זה שנהייתי מפקד בעצמי, ידעתי מאיפה הוא הוציא את הפיח. יש כל מיני מקומות בנשק שאתה לא מגיע להם בניקוי, אבל המפקדים יודעים, כן, באמת, הנשק, קיצור, אני עומד שם, כולם מסביבי, הוא מוציא עם המבריק שלו עוד ועוד פיח, ומורח את הכל על הפנים שלי, והפנים שלי הולכות ונהיות שחורות, ושחורות יותר מפיח. סיפרתי את זה לחיילים שהיו פה בשבת, אז הם סיפרו לי שפעם המפקד כתב למישהו שבת עם הפיח על הפנים. לא. גם מי שהתכונן כמו שצריך, הוא עדיין צריך להיות בלחץ. החיילים היחידים שהם לא בלחץ בזמן המסדר, חברים, אלה החיילים שהם לפעמים ממש חיילים צעירים, כמה חודשים בצבא. הם הפמליה של המפקד. המפקד לא מגיע לבד לעשות מסדר. הוא לא יכול לעשות על כל כך הרבה. יש לו הצוות שמגיע איתו. החיילים שלו, הם חלק מהחפק שלו. הם לא בלחץ, אתם יודעים למה? כי הם לא בצד שם מבוקר, הם בצד המבקר, הם בצד של המפקד, לא בצד של... אין להם מה להיות, הם ביחד איתו מגיעים, הם לא צריכים לפחד. בראש השנה אנחנו מנסים לעבור לצד של המפקד. אנחנו מנסים, הרי עם ישראל בפנימיותו הוא מאוחד עם הקדוש ברוך הוא. השאיפות הפנימיות של עם ישראל, זה מה שהשם רוצה מעולמו. בזה אנחנו עסוקים. וזו האסטרטגיה הכי טובה לתשובה. כי כל העבודה הזאת של הוידויים והחטאים, זה כשאתה לא מחובר אל הקדוש ברוך הוא עד הסוף. אז ממילא אתה בצד הנדון. אבל בראש השנה אתה יכול להתחבר לצד הדן. אתה יכול להיות, להתאחד עם הקדוש ברוך הוא. כשאנחנו עוסקים במלאכת השם, כשאנחנו מבטרים על הוידוי, זה בגלל שאנחנו לא עכשיו במקום של הוידוי. אנחנו במקום של של לחשוף את הנקודה הפנימית הזאת שבתוכנו, שמצידה אנחנו מחוברים לגמרי לכנסת ישראל, ודרך זה מחוברים לגמרי לקדוש ברוך הוא. זה הדבר הכי טוב. רק בגלל שאנחנו לא סומכים על עצמנו מספיק, שאנחנו התעלינו עד הסוף למדרגה הזאת, אנחנו צריכים אחר כך לעשות את כל התהליך הזה. אתם יודעים, מי שזוכה כבר בראש השנה, הוא זוכה לכתיבה וחתימה טובה. לכן לא אומרים אחר כך למישהו כתיבה לשנה טובה, תכתב ותחתם. כי אם זה אתה אומר רק בלילה הראשון, אם אתה אומר את זה אחר כך, אז אתה כאילו רומז לזה שהוא לא מהצדיקים הגמורים. אז לא אומרים את זה אחר כך. אז אם היינו סומכים על עצמנו, היינו יכולים לוותר אחר כך על הסרט עם התשובה, אנחנו לא צריכים כלום. כיוון שקשה להגיד שאנחנו כל השנה נהיה במדרגה הזאת, אנחנו בכל זאת אחר כך מתוך ראש השנה עושים את העבודה המפורטת, אבל בראש השנה זה ללכת עוד יותר גבוה, למקום שהוא יותר גבוה מהוידויים, למקום שהוא קודם לחטא, למקום שבו אנחנו מחוברים לרצון השם, לרצות את מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, ולגלות שזה עומק רצוננו, ולזה התפילות מסייעות אותנו, ואלה התכנים של התפילות בראש השנה, תפילות של קבלת מלכות השם. אז אם ככה, לסיכום, התפקיד של ראש השנה בתהליך התשובה, למדנו שלושה כיוונים שמשלימים אחד את השני. אחד, זה קודם כל להתאחד עם הכלל, להתחבר לכלל ישראל, לא לבוא לבד, כאילו שאתה גיבור גדול, אלא לבוא מצד מעלת הרבים, זכות הרבים, ולהתקלל בקדושת כלל עם ישראל. ובשביל זה צריך להיות יחסים טובים, קודם כל, עם החבר'ה שפה, כל אחד עם השני, מי שהספיק לצבור קצת טינה על מישהו, זה זמן לעשות לזה תיקון, לא לחכות ליום הכיפורים. זה צריך לראש השנה, כדי שאנחנו נהיה שייכים אל הכלל. לא להיות מאלה שאוהבים את הכלל ישראל, אבל שונאים את כולם, את כל הפרטים. זה לא נקרא אהבת הכלל. אהבת הכלל זה לאהוב את האנשים האלה, המוגבלים שאתה חי איתם, עם כל חסרונותיהם ומגרעותיהם. אז זה הדבר הראשון. ההתקללות עם הכלל.
התפקיד השני, מה שלמדנו בדרוש ה-18, זה הערת הדעת, השם אורי ואישי, אורי זה ראש השנה, אנחנו מתמלאים בדעת, באידיאלים גדולים, במחשבות נשגבות, וזה מה שמכשיר אותנו מהמקום הגבוה הזה שטיפסנו עליו בראש השנה, אחר כך כל עבודת התשובה שלנו היא תהיה ממקום גבוה יותר, והכיוון המחשבה השלישי זה לעבור לצד של הקדוש ברוך הוא, להיות בראש השנה מאוחדים עם השם. יש לנו פה אחדות עם הכלל, יש לנו פה התעלות של הדעת, ויש לנו פה אחדות עם השם. אם נעשה אפילו מעט משלושת הדברים האלה, אז בעזרת השם נעשה את שלנו לשנה טובה, תכתבו ותחתמו, ושב ורפא לו. שנה טובה.